עוד הפעם, ערב טוב לכולם, אנחנו מוצאי ל"ג בעומר, כבר שתינו שלוש כוסות, לא אחת, בלי שוקולד. אז ככה, אנחנו נמצאים מוצאי ל"ג בעומר, חג מתן תורה של פנימיות התורה, וברגע זה, בהילולה רבה של רבי מנחם מנדל מויטבסק, סליחה, מרימינוב, רבי מנחם מנדל מרימינוב, יש עניין גדול להדליק לו נר, הוא הבטיח שמי שידליק לו נר, הוא יעזור לו ויעשה לו טובות, להדליק נר, לכבוד רבי מנחם מנדל מרימינוב. עכשיו, ברגע זה, י"ט אייר, ל"ד לעומר. אז אנחנו לומדים, כבוד קדושת אדמו"ר, האמצעי קודש קודשים, שער האיחוד, פרק ז', שיעור שלישי, שהוא יעשה טובה למי שידליק לו נר. וגם השיעור הולך לעילוי נשמת כל הנשמות, ובכללם אסתר, בת יצחק וגרמיה. טוב, אז עכשיו, כמו שאנחנו הסברנו, כמו שהסביר לנו האדמו"ר, האמצעי קודש הקודשים, שער האיחוד זה איך להתבונן. ובפרט הפרקים האלה, ו'-ז', זה צריכים לחזור עליהם הרבה הרבה פעמים עד שהדברים יהיו מובנים. ובדברים האלה שאנחנו לומדים פה, בזה צריכים להתבונן. ואחר שיבואר לאדם ביור כל פרט בסדר ההשתלשלות, וזה מה שהרגע אמרנו, שצריכים לדעת את כל סדר ההשתלשלות, כמובן לא לפרטי פרטים, כי אם היינו יודעים את זה לפרטי פרטים, אז זה כל הקבלה. אבל לפחות את הכללים, או את הפרטים של הכללים, צריכים לדעת את כל סדר ההשתלשלות. זאת הצריך לכל אדם, לידע ולקבוע בנפשו, הנה תמיד כל ימי חייו ירגיל מוחו וליבו אחר טוב ידיעתו ורגילותו תמיד, וכל פרטיהם דווקא לעשות הקיצור מן האריכות מראש לסוף יחד. עד שברגע אחד ממש בהתבונן בנפשו בסוף הכל, הוא השגת איכות התהוות יש מאין, הגשם דגלגלים וארבע יסודות הגשמיים, וכל פרטי עולם הזה השפל. כמו שכתוב, שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. טוב, מה הולך פה? הדבר ראשון, ברוכים הבאים לכולם, ושמחים שכולם פה. אז ככה. צריכים להתבונן בסדר הבריאה. למה צריכים לדעת את כל סדר ההשתלשלות של הבריאה? מה זה משנה אם אנחנו יודעים שיש עולם אדם, שנקרא אדם קדמון, מתחתיו אצילות, מתחתיו יצירה? מה זה משנה? רק רגע, פתאום המחשב התחיל להשתלשל. נו, בסדר. אוקיי, מה זה משנה? אז מה זה משנה? זה משנה מאוד. זה משנה מאוד, כי אם אנחנו מתבוננים,
בגדולת השם יתברך, איך הוא אין סוף, ואין סוף לבריאה שהוא ברא. דוגמה, צאו החוצה, תקלו על הכוכבים, תחילו לספור. כל החיים תספרו ולא תגמרו. וזה רק כוכבים שרואים. כמה כוכבים יש שלא רואים? כמה כוכבים יש שרק רואים אותם בטלסקופ? וכמה כוכבים יש רואים אותם רק בטלסקופ אלקטרוני? וכמה כוכבים יש שרואים אותם רק מטלסקופים ששלחו אותם לחלל? עכשיו רק שתדעו, ולתת לכם קצת מושגים בגודל היקום. כדור הארץ שאנחנו יושבים עליו נראה לנו גדול, נכון? הקוטר של כדור הארץ, קוטר, אם זה הכדור, מצד לצד, זה 15,000 קילומטר. ופלוס עוד כמה קילומטרים, זה לא משנה, הגלתי את זה. ברור, בגמרא כתוב בדיוק כמה כוכבים יש. אז 15,000 קילומטר, זה לא הרבה יותר. לא, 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 לא. צריך לפתוח את הגמרא שם, זה כמה טריליונים. עכשיו, 15,000 קילומטר זה הקוטר של כדור הארץ מצד לצד. עכשיו גילו שיש כוכב אחד, מה זה כוכב? כדור אבן אחד, שמורכב מהרבה מינרלים, שהוא הקוטר שלו זה כמו 3 מיליארד קילומטר. אתם יודעים מה זה 3 מיליארד קילומטר? זאת אומרת, כמה פעמים כדור הארץ נכנס בתוך הכדור הזה, בתוך הכוכב הזה? בערך כמו טיפה מים, כמו טיפה אחת מהים. אתם קולטים איזה גודל ומה זה? סך הכל כדור. ולכל הכדורים האלה שקוראים להם כוכבים, הקדוש ברוך הוא נתן להם שמות. וכל זה רק גשמיות. עכשיו כמה מלאכים יש? אין סוף. וכמה עולמות? אין סוף. וכמה ספירות? אז תארו לכם איזה גודל הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא, לא שהוא גודל שאפשר להגיד פה הוא מתחיל פה הוא נגמר חס ושלום, אלא כל ההתבוננות הזאת היא בשביל לבוא להכרה כמה הקדוש ברוך הוא אין סוף וכמה אני אפס מאופס, כלום שבכלום. עכשיו, כן. עכשיו. נכון, אין עוד מילה. עכשיו, במילה שמה ישראל, שמה, אז קחו את זה ותעשו מה ראשי תיבות של איזה פסוק, ומרום. עיניכם וראו מי ברא אלה. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. שאו מרום עיניכם ופשטתם את שמה. ואת זה אתה רואה בראייה גשמית. עכשיו, ככל שאתה יותר מתבונן בכל סדר ההשתל שלי, ואתה מרגיל את עצמך, תמיד לחשוב בדברים האלה, להתבונן בגדולת השם יתברך ובכל העולמות הנפלאים האלה וכל העניינים שאנחנו לומדים בחסידות, אז יפסיק לעניין אותך כל מיני השטויות. אתה עכשיו עסוק בהתבוננות ובעניינים, ביחודה אלה, ביחודת אתה, אז לא יעניין אותך אם השכן עשה לך ככה או אם ההוא עשה לך ככה. דרך אגב, הזכרנו אתכם היום פה בברית שהיה ברוך השם. עכשיו,
אז כל הנקודה היא, ברגע שאתה מתבונן באלוקות, אז אתה פחות מונח בשטויות של העולם הזה. כי ככה כל דבר יכול להקפיץ אותך ולגרום לך טרוניות ובגמי. וכשאתה מתבונן בעניינים של אלוקות, אז גם היצר הרע לא יכול להתקיף אותך. ערב טוב, ברוכים הבנים. ברוך השם, אשריכם, אשריכם. הזכרנו אותו היום בברית, כמו שדוד בן דור על התפועה שלו. גם אותו הזכרנו, הזכרנו הרבה. אז מה כתוב? מה כתוב על יוסף הצדיק שזרקו אותו לבור? זרקו אותו לבור, הבור ריק, אין בו מים. מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. פירוש, פירוש. ככה זה המוח שלנו. כאשר המוח שלנו מרוקן מתורה ומאלוקות, אז הוא מלא בנחשים ועקרבים. מאוד מאוד פשוט. עכשיו בידינו, כדי למלא את המוח בנחשים ועקרבים, זה קל מאוד. פשוט לוקחים את הסמארטפון הטיפש, ונכנסים לכל מיני מקומות שאסור להיכנס, ואז ממלאים את זה מלא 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 עקרבים ונחשים. ועד שמגיעים לשיעור בערב, של החסידות, בינתיים כבר מילאנו את הראש בכל מיני תינופת. לכן אדם צריך כמה, מי ששומע שהוא רק שיעורי תורה בסמארטפון, אשריו, זה אשרי חלקו. אבל הבעיה בסמארטפון הוא שבין השיעורי תורה נכנסים לכל מיני מקומות שאסור להיכנס. זאת הבעיה האמיתית. אז כמה שאתה יותר מתמלא בחסידות, כמה שאתה יותר, אז שווה לשלם. צריך להיכנס רק לשיעורים, לא להיכנס בשום אופן למקומות אחרים. אז כמה שאדם ירגיל את עצמו יותר בקדושה, אז ככה הוא יהיה מונח שם. ואני חוזר על הקטע הזה. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. ואחר שיבואר לאדם ביאור כל פרט בסדר ההשתלשלות זאת, אז צריך לכל אדם לידע ולקבוע בנפשו. זאת אומרת, כל מה שלמדנו עד פה בפרקים ה' ו' ז', הנה תמיד כל ימי חייו, ירגיל מוחו וליבו אחר טוב ידיעתו ורגילותו תמיד, בכל פרטיהם דווקא. זאת אומרת, שצריכים לשלוט בכל הפרטים שלמדנו של סדר ההשתלשלות. לעשות הקיצור מן האריכות, לעשות לך כל מיני, היות וזה דברים ארוכים מאוד מאוד, אז לעשות לך כל מיני קיצורים, אבל שמזכירים לך, רגע שאתה אומר, עצמו תור אין סוף, ישר אתה יודע על מה מדברים. צריך כל מיני קיצורים.
עד שברגע אחד ממש מתבונן בנפשו בסוף הכל, שהוא השגת איכות התהוות יש מאין. אז צריך לדעת בצורה הכי ברורה, ואת זה, עד שלא לומדים חסידות, אף אחד לא מעלה את זה על דעתו, לא רק אלה שלא לומדים תורה. גם אלה שלומדים תורה, לא לומדים חסידות, הם לא יודעים שהבריאה יש מאין בכל רגע. זה כתוב רק בחסידות. אין להם מושג שיכול להיות מישהו תלמיד חכם עצום בפשט. תלמיד חכם עצום, אבל הוא לא יודע שהבריאה יש מאין. בכל רגע. הבריאה יש מאין בכל רגע. וצריכים להתבונן בזה. וכל הגלגלים וארבע יסודות, מים ארבע יסודות, אש, רוח, מים, עפר, הכל זה יש מאין, הכל זה יש מאין באופן של בכל רגע הקדוש ברוך הוא בורר ומהווה אותם, מחיה ומהווה אותם, בכל רגע יש מאין את כל היסודות. אין משהו חוץ מהשם יתברך, אין משהו שקיים תמידי. ואם הוא יבטל את החיות שלו מהם, אם הוא יבטל את החיות שלו מהם, מה יקרה? הם יחזרו כמו המצב שלפני בראשית, כמו המצב שלפני סדר ההשתלשלות. אז הכל זה בריאה יש מאין, בכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותנו. בטח בתפילה גם לכוון בזה. עדיין מצוין, נפלא מאוד, טוב מאוד. בתפילה זה המקום להתבונן בזה. וכל פרטי עולם הזה השפל, כמו שכתוב, שאו מרום עיניכם, שאו מרום עיניכם, שאו שין, מרום מם, עיניכם, עין, שמה. אז בשמה צריך לעשות אחד מהכוונות שמכוונים במילה שמה, אז שאו מרום עיניכם, והמילה השנייה, הכוונה השנייה, יש הרבה כוונות, אבל הכוונה השנייה זה מאחורה לקדימה. עין, מם, שין. עול, מלכות, שמיים. אז מקדימה לאחורה זה שאו מרום עיניכם, מה הכוונה, מה לכוון שאתם כותבים, מה לכוון שאתם אומרים, שמה שאו מרום עיניכם, שאו מרום עיניכם, לכוון שהקדוש ברוך הוא, מחיה ומהווה את כל הגשם יש מאין. כל הגשמיות. תקצו מרום עיניכם לכוון, הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את כל הגשמיות יש מאין. זה מה שצריכים לכוון. וההמשך של הפסוק, ושאו מרום עיניכם, וזה בראייה גשמית לראות איך שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את הכל יש מאין. וראו מי ברא אלה. הפסוק אומר שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. מי ברא ביחד תחברו. מי ברא אלה, קחו את המילה אלה, ותוסיפו לו את, או את מי, איזה שם, איזה שם יוצא לנו, א' ל' ה', ואז תוסיפו י' מ', איזה שם יוצא לנו. יפה. למה דווקא השם הזה ולא שם אחר? כי מי מצמצם את האור כדי שיהיה גשמיות? מי מצמצם את האור כדי שבכלל יהיה הטבע, איזה שם מצמצם את זה, כדי שזה יהיה הטבע.
יפה, כל הכבוד. אז לכן הוראו מי ברא אלה, מי ואלה, נותן לנו את השם שברא את אלה, זה שם אלוקים. ומה, איך, מה כתוב לנו בראשית? בראשית ברא אלוקים. אז הנה בדיוק, ברא אלוקים. אתם רואים? מי ברא אלה? ברא אלוקים עם א' ל' ה' ועמים. רואים או לא? אם אומרים הספרדים יותר מקילים בזה, אשכנזים אומרים אלוקים ולא אומרים בהי. רק אם אומרים פסוק, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, עד אפשר. אבל אם לא אומרים פסוק, אם לא אומרים פסוק, אז אשכנזים מחמירים ומחליפים את ה-ה' בקוס. וראו מי ברא אלה. אז אתם רואים איזה יופי יוצא לנו פה? ששם אלוקים דאו אשר במצמצם וישיבות האלה בבך, כי הוויה הוא האלוקים. כי הוויה הוא האלוקים, וישיבות הלבביך, כשהשם של אלוקים הוא הנרתק של השמש, כדי שהעולם הזה לא יסרב. אז כך השם אלוקים הוא השם שמקיים את העולם, עושה את הצמצום. אז מה צריכים להתבונן? בשאו מרום עיניכם, צריכים להתבונן. מה צריכים להתבונן? שכל הגשמיות, הקדוש ברוך הוא מהווה אותו יש מאין בכל רגע. האם כולם הבינו? יופי. וראו מי ברא אלה, תראו בעיני השכל, בראייה גשמית, כתוב פה מפורש לראות את זה בראייה גשמית. מי ברא אלה בגשמיות, התהוות לי יש גמור ממש. אז איך אתה, איך אתה רואה איך אתה רואה בעיניים הגשמיות? על ידי התבוננות. ואיך מתבוננים? וזה כבר למדנו בפרקים הקודמים. מה, בינה, דעת, איך כל אחד מהם. התאבות, הגשמיות, לי יש גם הוא ממש, ובצמצום היותר אחרון, שבזה ממש שורה בחינת אינסוף דווקא. אז מה קורה פה? שדווקא איפה שורה האינסוף? איפה שורה אור האינסוף, הוא שורה דווקא בצמצום היותר אחרון שזה הגשמיות. אז מה יוצא פה? שתחילת הכל הוא בחינת מלכות דין סוף, מלכות דין סוף, תנו לי שם אחר למלכות דין סוף. תנו לי שם אחר למלכות דין סוף, למלכות דין סוף. רוצים רמז? זה נכון מה שכתבתם, אבל אני רוצה את השם של מלכות דה אינסוף. מלכות של... הספירות... יפה, כל הכבוד, של הספירות הגנוזות. יפה. אז זה תחילת הכל, שזה תחילת הצמצום, שזה תחילת... תחילת דלמעלה שזה למעלה
חלל, ואחרי זה לתוך החלל נכנס הקו, ואז זה מאיר אור אין סוף לתוך זה. אז תחילת הכל, שהוא בחינת מלכות דין סוף, שאיפה זה שלפני מקור האצילות, זה לא רק לפני מקור האצילות, זה לפני אפילו אק. ואם כן, לא נזכר בכל ספר תהילים בשבחי גדולת השם, רק דרך פשוט בגדולות ונפלאות, מעשה השם בשמיים וארץ וכל צבאם הגשמיים דווקא, אז בתהילים לא מוזכר עניינים כאלה של, בתהילים לא מוזכר עניינים כאלו של, לא מוזכר עניינים של פנימיות התורה, רק מוזכר באופן כללי, מעשה השם בשמיים וארץ וכל צבאם הגשמיים דווקא. ולא נזכר שבחי גדולתו בעולמות העליונים רוחניים, התרומה מעלות שלפני האצילות, בתהילים כולה, מפני שנעוץ תחילתן בשפן דווקא כנ"ל, וכמו שכתוב, אני, אני הוא ממש. אז מי זה אני? אני זה השם התברך, הקדוש ברוך הוא, אז אם ממילא זהו, אז אני השלי צריך להיות בביטוי. אני. כן, נכון, עצמי אותו רמסוף, נכון, כל הכבוד. אני הוא ממש, וכולי. ועצמי אותו רמסוף הוא אור הסובב כולי ודל. עצמיות אור אין סוף, זה האור הסובב. וזהו. אז מי זה יהיה אור הפנימי? אתם יודעים את זה, מי זה יהיה אור הפנימי? מי זה יהיה אור הפנימי? כוח הפועל בנפעל. זה יהיה דרך שם אלוקים, אבל זה יהיה כוח הפועל בנפעל, האור הפנימי זה יהיה שיוצא ממלכות, מלכותך מלכות כל עולמי, המלכות של כל עולם לשרות בעולם שמתחת לו. אז האור הפנימי זה יהיה כוח הפועל בנפעל. בסדר? כולם מחזיקים ראש. וזהו אמיתת המכוון בהתבוננות בפרט כנ"ל. צריכים להתבונן בכל העניינים האלה, ובמקום להתעסק בשטויות ולחשוב, ההוא עשה לי, מישהו אכל לי, מישהו שתה לי, מישהו ישן לי, אז במקום זה לחשוב בכל העניינים המופלאים האלה, ואז ממילא הראש שלנו עסוק בקדושה ובביטול, במקום הבור ריק, אין בו מים, אבל מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. כן, יש לזה הרבה אופציות. וזהו אמיתת המכוון בהתבוננות בפרט כנ"ל, וגם שלפי החשבון בפרטי ההשתלשלות, רחוק מאוד מאוד מראש לסוף. אם אתה עושה את החשבון הפרטי, איפה מתחיל סדר ההשתלשלות ואיפה הוא נגמר, זה משהו עצום. אז אם זה משהו עצום, אז רחוק מאוד, הראש מהסוף. אבל באמת קרוב מאוד בלי הפסק, בהסתר כלל, באמצע. עכשיו פה, אני רוצה משהו להסביר לכם בצורה מאוד פשוטה. כשאתה שואלים מישהו או ילד,
איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? רגע, שנייה. משהו אחר לפני זה. איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? מה עושים? מצביעים למעלה, נכון? מה זה נכון הצורה הזאת? אם אני, איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? אני מצביע למעלה, זה נכון? מה אתם אומרים? הקדוש ברוך הוא בכל מקום, מה הוא לא? או, זהו. למעלה, לפנים, בצד שמאל, בצד ימין, בכל העולם. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אין מקום שהוא לא נמצא. עכשיו, בגלל שאנחנו מרגישים את עצמנו ליש, שזה דעת תחתון, אז אנחנו למטה והוא למעלה, לכן אנחנו עושים את התנועה הזאת. זה כאילו בדעת תחתון זה ככה. שהוא למעלה, אנחנו למטה. אבל באמת זה, מה זה העבודה של הביטול? מה זה העבודה של הביטול? שהוא הכל. ומה אני? כלום. עכשיו, מתי יותר טוב לך? כשאתה הרבה כלום, או שאתה מעט כלום? מתי יותר טוב לך בעולם הזה? פה, בעולם הזה, עם כל הטובות וכל הצורס שיש פה בעולם הזה. מתי יותר טוב לך? כשאתה הרבה כלום, או שאתה לא כלום? לא כלום זה יכול להתפרש לשני כיוונים, נכון? לא כלום, זה יכול להתפרש שמה אני לא כלום, אני כלום, אני לא. אבל לא כלום, זה יכול להתפרש גם שאני לא כלום. לא, הרבה כלום זה לא גאווה. הרבה כלום זה שאתה בביטות, אתה כלום, כלום ניגדול. עכשיו תראו הפלא. הרי כל העבודה שלנו זה להיות כלומניק. אבל אם מישהו יגיד לך כלומניק, אתה עלול לטרוף אותו. כל העבודה שלי זה להיות כלומניק. אבל אם מישהו מבחוץ יגיד לי אתה כלומניק, אז אני יכול לטרוף אותו. אז מה הולך פה רגע? הבנו או לא? מתי אני כבר אזכה להיות כלומניק? מתי אני כבר אזכה להיות בביטול הקדוש ברוך הוא? אבל אם בא מישהו מבחוץ ואומר לך אתה כלומניק, פתאום אתה נהיה בכלל לא כלומניק. אז מה הולך פה? עכשיו, אז הוא מסביר לנו כבוד קדושת הדבור האמצעי קודש הקודשים, וגם שלפי החשבון בפרטי ההשתלשלות רחוק מאוד מאוד מראש לסוף, מראש למעלה מסדר ההשתלשלות, סוף, סוף סדר ההשתלשלות. אז מה זה יהיה? אבל באמת קרוב מאוד. בלי הפסק בהסתר כלל באמצע. כמו שכתוב, אני הוא, ומבלעדיי. אז זה יהיה יפה כל הכבוד. ויהיה האור הפנימי. כל הכבוד. ויהיה האור הפנימי, למה?
כי מה זה האור הפנימי? מה אמרנו שזה האור הפנימי? כוח הפועל בנפעל, נכון? זה התוכיות, כן? וכמו שכתוב, אני אני הוא. אז מי זה אני? אני הוא הכל הקדוש ברוך הוא. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. ומבלעדיי באמצעי תחו לבדל. וכמו שכתוב, כי האלוקים עשה את האדם כדמעה, מי זה האדם כדמעה? הקדוש ברוך הוא, הגאווה של... למדנו מזה, למדנו מאמר שלם העניין הזה. מה הגאווה של הקדוש ברוך הוא? על ישראל גאוותו, על ישראל תהילתו, על ישראל... כן? מה הגאווה של הקדוש ברוך הוא? יפה, יפה, עצר נתתי מעשה ידיי להתקרב, כל הכבוד, זוכרים, למדנו את זה לפני שנתיים אולי, יותר אני חושב, שנתיים. למדנו מאמר שלם על העניין הזה של הגאווה. איזה גאווה מותרת בישראל? למדנו, מי זוכר מה שלמדנו? איזה גאווה, הרי אסור גאווה. איזה גאווה מותרת בישראל? מי זוכר? גאון יעקב, יש עוד משהו. מה הדוגמה שנתני? יפה, אז זאת דגושה, אבל יפה, 1:64, יפה. מה הדוגמה שנתנו? אז אתם זוכרים? כל הכבוד, ממש, זה זיכרון, השתבשנו. אז הדוגמה, כל הכבוד, יפה, כל הכבוד, ממש זו, זה יותר משנתיים השיעור הזה היה, כל הכבוד. אז מה היה הדוגמה? הדוגמה הייתה שנאצי באחד ממחנות ההשמדה, עם אח שמו ובית זכרו, בא ליהודי, ואומר לו, נו, מה אתה אומר? איפה האלוקים שלך? נו, אתה תראה איך אתם מושפלים, אין לכם מה לאכול, אין לכם בגדים, קר לכם. זה הרבה שיעורים כדי. שמינית שבשמינית של גאווה מותר לתלמיד חכם. שמינית שבשמינית זה 1:64. אבל למדנו על זה מאמר שלם. צריך פשוט להיזכר באיזה מאמר זה היה. אבל רגע. אז הוא אומר לו, נו, תראה איזה עם מושפל אתם. מקים אתכם, אתם לא יכולים לעשות שום דבר. נו, אתה רוצה להיות כמונו? אומר לו, לא. מוטב לי להיות יהודי ולא להיות אכזר כמוכם. מותר לי להרג על קידוש השם ולא להיות זה גאווה יהודית. זאת הגאווה שמותרת. היה פסוק לזה גם, אבל עכשיו שוכחתי אותו. אולי אתם עם זיכרון יותר טוב שלי. מה היה הפסוק? היה פסוק על גאווה יהודית שמותרת. יש לי בפעם. עד חלקי 64 זה שמינית שבשמינית. אמן, אמן. עכשיו, וכמו שכתוב כי אלוקים עשה את האדם קדמה, אז מי זה אדם קדמה? זה אדם קדמון, שאיפה הוא מלובש? הוא מלובש על הקו, הנה זה כתוב, אז זה ביושר, וסביבו יש את העיגולים, יש שני סוגים, אני גם על זה דיברנו, ועכשיו אני לא נכנס לזה עוד פעם, זה היה בשער, זה היה בדרך חיים, למדנו את זה,
שיש יושר ועיגולים, אני לא נכנס לזה עכשיו. כן, בשער התפילה, נכון. אז על היושר, שזה אדם קדמה, זה מלובש על הקו שנכנס לתוך החלל, לתוך הצמצום. ראשית הקו ישר מראשו לסופו עד הקף דאק, זה אדם קדמון, אז מהכתר עד העקביים של אק ליושר, ועל זה מתלבש הצילות, שמסתיים בסוף העשייה. למה זה מסתיים בסוף העשייה? כי זה אדם קדמון, כן? עכשיו, על זה מולבש הצילות, על זה מולבש בריאה, על זה מולבש יצירה, על זה מולבש עשייה. אז איפה שנגמרת העשייה, שמה נגמר הקו והיושר. מה יש מתחת לעשייה? יפה, כל הכבוד. קליפת נוגה, ומה יש מתחת לקליפת נוגה? שלוש קליפות עצמאות. יפה, כל הכבוד. עכשיו, היות והאור אינסוף עובר דרך הקו, אז מה יוצא? יוצא שזה הכל אור אחד. נכון שיש צמצומים, אבל האור הוא אור אחד, שמסתיים בסוף העשייה בבחינת יושר, שהוא התכללות גמור מראשו לסופו. למה? למה התכללות גמור מראשו לסופו? כי זה אור אחד. זה אור אחד של האור אינסוף בפנים. זה מצטמצם לפי העולמות, אבל זה אור אחד. בואו ניתן לכם דוגמה מאוד טובה. השמש מאירה על הירח, נכון? עכשיו, האור שמגיע אלינו מהירח, זה האור של מי? של הירח או של מי? נכון. אז זה אור של השמש. זה מאוד. אז זה האור של השמש, זה אותו דבר, רק הוא מצומצם, כי הירח בלה חלק מהאור, ועכשיו יוצא לנו אור יותר חלש, אבל זה אותו אור בדיוק, לא קרה לאור כלום, זה אותו אור. אז לכן, בתוך העולמות, כוח הפועל בנפעל, בתוך העולמות, זה התכללות גמור מראשו לסופו. כולם הבינו או לא? ואמה ביקשו חשבונות רבים, מי זה בחשבונות רבים? אלה זה העיגולים. כי מה ההבדל בין עיגולים ליושר? במילה, ב, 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 במשפט אחד, התקללות. ביושר יש התקללות, מה שאנחנו אמרנו אומרים בספירת העומר, חסד שבחסד, גבורה שבחסד, כיפרת שבחסד, אחרי זה. שבוע אחרי זה, זה חסד שבגבורה, גבורה שבגבורה, פיפרת שבגבורה. אבל בעיגולים אין התקללות. העיגול הגדול זה כתר, בתוכו עיגול אחר של חוכמה, בתוכו עיגול של בינה, עד לעשירי שזה המלכות. אז הם עיגולים, אין התקללות. למה הדבר דומה? מאוד, מאוד פשוט הדבר הזה. אתם מכירים את המשחק הזה של התינוקות, אני חושב כמעט בכל בית שיש תינוקות, יש את זה, עמוד כזה, ויש עיגול כחול, והתינוק שם את זה, כן, טבעות, כן. ואז יש עיגול ירוק, והתינוק חישוקים, כן. ואז עיגול, וכל פעם זה הולך נהיה יותר קטן, כן? אז זה כאילו המשל על העיגולים, חישוקים האלה. התינוק שם את זה, נכון? הוא בונה את זה, את המגדל הזה, נכון? אז זה העיגולים.
רק שזה כאילו הפוך מהמשחק של התינוק, למרות שהתינוק יכול לעשות גם לאו דווקא ככה. כי במשחק של התינוק כאילו תמיד רגילים לשים את הגלו למטה, ואת היותר קטן ממנו מעליו, ומעליו ומעליו, אבל זה לא מוכרח, אפשר לשים קודם את הקטן, ואחרי זה את היותר גדול, את היותר גדול, את היותר גדול, ועד ששמים את הכי גדול. וזה כאילו הסדר פה. הכי גדול הוא יותר למעלה. אז בבחינת עיגולים זה בבחינת פירוד והתחלקו את זה למעלה מזה. ויובן כל הנעל בדרך קצרה מאוד בבחינת הכתרים שבכל העולם. עכשיו, מה הוא עשה? הרי לכל עולם יש לו את הכתר שלו. יש כתר של אק, יש כתר של אצילות, יש כתר של בריאה, יש כתר של יצירה, יש כתר של עשייה, נכון? עכשיו, בכתרים אין בהם בחינת השתלשלות בדרך של עילה ועלול. עילה ועלול למדנו את זה, שיש קשר בין העילה לעלול שלו. פה אין קשר. שאין בכתרים בחינת השתלשלות עילה ועלול בריחוק המדרגה כלל, כמו בחינת הרצון הפשוט שבעצמיות אורן סוף, כמו שכתוב כשעלה ברצונו הפשוט כולם. בחינת מלכות דאינסוף עצמה. אז עכשיו פה תכתבו במונחים. בחינת הרצון הפשוט שבעצמיות אור אינסוף. לא, לא, רגע, רגע, רגע. זה יותר מסובך, מה שכתוב פה. זה יותר מסובך. טוב, קודם נקרא את כל הקטע ואז נסביר. כמו בחינת הרצון הפשוט שבעצמיות אור אינסוף, כמו שכתוב כשעלה ברצונו הפשוט כולה, בחינת מלכות דאינסוף עצמה, כשעלה במחשבה פשוטה, אנא הם לא. שכולי שהוא למעלה מרצון להציל לו לברום. יופי. אז תקלו מה הולך פה. כן, למדנו את זה, זה גם מזמן היה. אז זה ככה, ככה. איפה אתם מתכוונים שאנה הם לא, נכון? לזה התכוונתם? כן. אז ככה, זה גם היה מזמן. אז זה ככה. תסתכלו. מה, בואו נדבר קודם במילים פשוטות ואחר כך בעניינים של פנימיות. נכון, נכון, נכון. יפה, כל הכבוד. יש לכם זיכרון נפלא, שיהיה לכם עוד יותר טוב מזה. יפה. אז ככה. מה לבא? מה עלה ברצון? דבר ראשון, איפה זה הרצון? כשאני אומר רצון, אז מה זה ישר מצלצל לי? כשאני... כתר, יפה מאוד. עכשיו, מה עלה ברצון? מה עלה ברצון? במילים פשוטות, לא במילים של... כן, זה גם נכון, אבל פה, לפי מה שכתוב פה, זה נכון מה שכתבתם, גם נכון. אבל פה, בשורה שאנחנו לומדים, מה עלה ברצון? מה שאמרתם שלמדנו. עלה אנה אמלוך. אנה אמלוך. עכשיו, בשביל אנה אמלוך, איזה ספירה צריך? עכשיו מדברים שזה עלה בכתר. הרצון לאנה אמלוך זה עלה בכתר. אבל אז צריך מה? בשביל אנה אמלוך, איזה ספירה צריך שתהיה? איזה ספירה שייכת למלוכה?
מלכות. אז שימו לב מה שהולך פה. ברגע, יפה, ברגע שעלה ברצון הפשוט, ברגע שעלה ברצון הפשוט, אנא הם לא. אז צריך בשביל זה, עוד לא היה אז ספירת מלכות, אז מה צריך, מה צריך לעשות? להציל, אחרי זה לברוא, אחרי זה ליצור, אחרי זה לעשות, מה צריך לעשות? עוד לא היה ספירת מלכות, מה צריך לעשות? את מי צריך לעשות? את ספירת המלכות. עוד הפעם. ברגע שעלה ברצונו הפשוט, אנא אמלוך. ואמרנו שאנא אמלוך זה דרך המלכות, ספירת המלכות, מלכות של אק, מלכות של אינסוף, מלכות של אק, מלכות של אצילות, מלכות של בריאה, מלכות של יצירה, מלכות של עשייה. אבל לא היה עדיין מלכות, אז מה צריך ליצור כדי שיהיה אנא אמלוך? צריך ליצור את המלכות, לא רק ליצור, להציל באצילות, לברוא בבריאה, ליצור ביצירה ולעשות בעשייה, נכון? אז מה עלה ברצונו הפשוט? אנא אמלוך. אבל ברגע שיש אנא אמלוך, צריכים מלכות. בשביל מידת המלכות צריך ליצור את ספירת המלכות. האם עד כאן כולם הבינו? אז איפה זה התחיל? זה התחיל עוד שאין סדר ההשתלשלות. אז מי הייתה הראשונה מי עלתה הראשונה? יפה, כל הכבוד. כל הכבוד. מלכות דאינסוף. אז הראשונה הייתה מלכות דאינסוף, ואיך זה נהיה, איך שעלה לו הרצון, אנא אמלוך, נהיה מלכות דאינסוף. כי ככה הוא רוצה. ככה עלה לו ברצון. עכשיו, האנה אמלוך הוא יותר גבוה מהרצון להציל, לברול, ליצור, לעשות? ברור שכן, כיוון שאת זה הוא עשה ראשון. תראו שזה מה שיהיה כתוב. שהוא למעלה מרצון להציל או לברוא, חולה חולה וליצור ולעשות, רק בחינת יולי עדיין, אז איפה היה הצילות בריאה יצירה, עשייה, אחרי שנהיה כבר מלכות דין סוף, באיזה בחינה? בכוח שזה שווה, יולי, יפה מאוד. וממנו נצטמצם תחילה, אז פה התחיל הצמצום. מה זה הצמצום? שהיה העניין של הלל. סילק את אורו לצד אחד. נצטמצם בחינה, בחינת הרצון הקדום שנקרא כתר לאק. אז אחרי זה נהיה העניין של כתר דאק, ואחר כך הרצון להציל, אז אחרי שהיה כתר דאק, מה יבוא? הוא אמר שידברו על הכתרים, אז אחרי הכתר של אק, איזה כתר, של, יפה, כתר של הצילות. ואחר כך הרצון להציל בחינת כתר דאצילות, נו, אז מה יהיה אחרי זה? נכון? כתר דבריאה וכתר דיצירה וכתר דאק. וכתר בעשייה. למה? מי, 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 מי יכול להגיד לי למה דווקא הכתר? כי הכתר כולל את כל מה שמתחתיו. הכתר כולל את כל מה שמתחתיו. כתר דעה כולל את כל הכתר והצילות, כולל את כל הצילות. כתר דבריאה, את כל הבריאה, כתר דיצירה, את כל היצירה, כתר דעשייה, את כל העשייה. לכן זה הכתרים. אז אמרנו כתר דאצילות בכלל, ואחר כך הרצון לברוא
שימו לב שהמילה פה לברוא, אז מי יבוא אחרי האצילות? כי המילה, הרצון לברוא, אז מה זה יהיה? יפה, כתר בריאה, כל הכבוד. בחינת כתר שבאחות דבריאה, ואחר כך, מה הוא עשה? לא לברוא עכשיו, אלא, עכשיו זה לא לברוא, עכשיו זה, נכון, זה כתר דצירה, מה זה? ליצור, הרצון ליצור. אחר כך כתר מלכות די צירה, ואחרי זה מה? מה הוא רצ... אחרי זה איזה רצון, רצון מה? רצון לעשות, יפה. עד כתר מלכות די עשייה. הרצון לעשות, אם אתם רואים, אז הנה הקדמתם את הקודשת הדבר האמצעי קודש הקדשי. קלטתם בול למה שהוא כתב. יפה. וכמו שכתוב, כל אשר חפץ השם עשה, אז מה זה הפסוק הזה, מה מראה לנו? כל אשר חפץ השם עשה, על איזה עולם זה מראה לנו? ועל איזה ספירה? כל אשר חפץ השם עשה, איזה ספירה של איזה עולם? יפה, כתר בעשייה. לא, כתר, כי פה עכשיו מדברים על הכתרית, נכון? כל אשר חפץ, השם עשה. ומה הוא רואה הפרש באדם התחתון? מי זה אדם התחתון? אנחנו. זה כבר אדם. מבחינת רצונו בעצבותו היולי. אז מה הרצון היולי שלנו? שהיה כלול בו ארבע רצונות. אז ברצון היולי כלול ארבע רצונות. אז מי הם הארבע רצונות? מי הם ארבע רצונות? כמו רצון, רצון לעצמות גופו, שהדבר העיקרי אצל הבן אדם זה עצמות גופו. לרצון לפעול ולעשות. הנה, היותר אחרון הכל משורש ומקור אחד יצא כולה. כך אין הפרש ממש בין בחינת רצונו הפשוט, רצונו הפשוט לפני, איפה זה רצונו הפשוט? בכתר של, של העצמות, שנמשך להיות רצונו להציל לבחינת רצונו הפשוט, שנמשך להיות חפץ השם. חפץ השם זה כתר דעשייה, כל עולם העשייה. בכל אשר עשה בסוף עולם העשייה שלנו ודל. אז משהו כתב לנו פה ארבע דברים, הוא כתב לנו פה רק שלושה דברים. רצון לעצמות גופו, רצון לפעול ולעשות. הוא לא כתב לנו את הרביעי. לא כתב לנו את הרביעי פה. טוב, עד כאן להיום. שריכם אשריכם, וממש שימחתם אותי שזכרתם מאמר שלמדנו לפני אולי שנתיים, אולי יותר. כל הכבוד, באמת כל הכבוד. ממש נפלא מאוד. לא קשה. רק רגע, אני אסמן את זה. ברוך השם, אשריכם. נו, מה מדד השמחה? לא שאלנו כבר כמה חודשים. מה מדד השמחה שלכם? מה מדד השמחה שלכם?
לא, אתמול לא היה שיעור, כי אתמול היה את התהלוכה של כפר חב"ד, היו איזה 10,000 איש. היה משהו נפלא מאוד, הרבי אמר להיות בתהלוכה. כולם פה היו בתהלוכה? מה מדד השמחה שלכם? כן, אצלנו בכפר חב"ד זה היה. יפה. 10, כל הכבוד לאנשי ירושלים, יש ללמוד מכם. מי עוד? מי שלא יודע מה זה מדד השמחה, כל הכבוד לאנשי שייטת 13. מי שלא יודע מה שזה מדד השמחה, אז 0 זה דיכאון גמור, 10 זה שמחה של מצווה בטהרתה. יפה, כל הכבוד. נו, מה מדד השמחה שלכם? מה מדד השמחה בקריית אתא? נו, אחרי תהלוכה זה צריך להיות יותר גבוה. טוב, אז עכשיו לשים מוזיקה ולרקוד בעזרת השם. נו, מה מדד השמחה של שאר המשתתפים? יפה, יפה, כל הכבוד. נו, מה מדד השמחה שלכם? איפה אתם? לא, לרקוד אפשר. לרקוד אפשר. עם מוזיקה אפשר. זהו, נגמר. נגמר העניין שנהרגו תלמידי רבי עקיבא. למה רק 7? זכיתם באופניים? איזה יופי. אז כמה מדד השמחה? כמה מדד השמחה לפני האופניים וכמה אחרי האופניים? עשר אחרי, כמה לפני? כמה לפני? זה אופניים עם גלגלי עזר או בלי? טוב, בסדר. אז יפה, האנשים פה על 10 זה טוב מאוד. ואלה שפחות מ-10 צריכים לעלות ל-10. אז אם תחברו את 3 עם 7 זה 10. שפתיים גדולים, יפה, כאלה פשוט. שתיסעו עליהם בבטיחות. נסיעה נעימה ובטוחה. לשים מוזיקה ולרקוד. אתם יודעים מה? אולי אנחנו נשים מוזיקה. חכו רגע. לידה קלה כמו תרנגולת, ואתם זוכרים את ה... אתם זוכרים שבשעה שאתם בחדר הלידה, הבעל צריך להגיד את הסגולה ללידה קלה כתרנגולת, כן? זוכרים את ה... או שאני אשלח לכם את הסגולה. בסדר. עכשיו, כן, כן. עכשיו, ברוך השם, ירפו שמחות לכולם. עד השמחה הכי גדולה של משיח בראשנו. בפועל ממש, שלמת המעשרה פסחים. ושכולנו, שכל הברכות שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל עמו ישראל יהיו באופן של והריקותי לכם ברכה עד בלידי, עד שאיבלו שפתותיכם מלא מרדי.
ושנזכה כולנו לרקוד בחתונה של הנינים שלנו, מתוך בריאות איתנה, בלי פיליפינים, בלי כיסאות גלגלים ובלי טיטולים. ליל מנוחה ואשריכם, אשריכם ישראל. נו, אתם רואים איך החסידות משמחת. וגם הניגונים של החסידות. כל טוב סלה.